לא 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 עוד שעה עוד שעה עוד שעה עוד שעה אפשר לשים לך על הכיסא? תודה. רגע, אתה רוצה קפה? בטח. אני יכולה לשים כאן עוד שקית? תודה. עצרנו. עכשיו עוד פעם במשך חצי מהזמן. קדימה. הלו, שלום, מה נשמע? אפשר לשים פה את השקית? תודה, אני שמה כאן. אני צריכה גם כאן לשים, אני צריכה פשוט את המקום הזה, אתה יודע, בכל זאת. עוד שקית קטנטנה, סליחה, תסלח לי. עכשיו במשך 5 שניות. רגע, אני אשים ככה. בסדר, תסתכלי. 3, 4, ו... קח את כל השקיות האלו, אני חייבת לשבת!